אך דואי, מי נפל ריבזת קרמי? שריקות ילדות וצללים. שלום לסקרנים בעניין מזוודה מספר 4. היה שווה לחכות. אבל לפני שאנחנו נדבר על המזוודה המדהימה הזאת, על היתרונות שלה, מה היא מכילה, אין ברירה, משהו חדש צריך להיפרד ממשהו ישן. זאת מזוודה מספר 3 המופלאה, שלדעתי בשנתיים האחרונות זכו המון עשרות ילדים שקיבלו אותה במתנה מההורים שלהם בדרך כלל, לחוויה מדהימה של קורס קסמים מלא עם 50 קסמים. אתם יכולים לראות את התגובות באתר. לא היה ילד אחד שלא התאהב במזוודה הזאת, ובצדק. הקסמים שהכילה הם קסמים הכי מקצועיים שיש, מזוודה מאוד רצינית, אבל כמו כל דבר בחיים, אפשר להתבגר ולהתקדם, אז אני רוצה להיפרד ממזוודה 3, היית אחלה, זאת פיזית האחרונה שיש בעולם, אם מישהו עוד רוצה, אני לא יודע מתי הסרט הזה ישודר, יכול לעשות את מזלו ולקנות אותה, היא הייתה במבצע בתקופה האחרונה, והרבה מאוד ילדים ניצלו את המבצע הזה וקנו אותה. אז אפשר לקחת אותה מפה, להתראות, עשית אחלה עבודה, באמת. ביי. מזוודה מספר 4. נדמה לי שספרנו 120, אבל לדעתי יש בה יותר מ-120, והיא בקושי נסגרת. זה ממש דורש לחץ על הדברים, והם עכשיו דחוסים. אחרי שמקבלים אותה ומסדרים את הדברים, תצטרכו מאוד להתאמץ בשביל לסגור אותה. אני מקווה שאני לא מפקשש כלום, אבל יש פה פשוט המון המון קסמים, בימתיים, מנטליזם, קריאת מחשבות לילדים, קלוז-אפ, מניפולציות, כל עולם הקסמים ארוז בקופסה אחת. באמת זה חלום אמיתי, מי שקונה אותה, היא מגיעה עם סרטי הדרכה מקצועיים, כל הקסמים מובנים, אפשר להתאמן שוב ושוב מול המסך עד שתהיו קוסמים מדהימים. מתחילים, אני מקווה שפיניתם זמן, מזגתם לעצמכם כוס מיץ, כוס קפה או כוס תה, לא ערק, וקדימה, כי זה הולך לקחת זמן. הסיבוב ה-13, קובייה מיוחדת שהקוסם יודע בסופו של דבר מה יצא בסופו של סיבוב של מתנדב. כדורי טלפתיה, 5 מתנדבים, רק אחד מהם לוקח כדור שמסומן עליו X, והקוסם יודע איזה, זה מתאים אפילו לבמה. איך אפשר בלי מזלג זז? זה כישוף, זה לא קסם. ואם אנחנו מדברים על כישוף, איך אפשר בלי שטר באוויר? המזוודה מכילה את זה. המזוודה מכילה מטפחת שמשמשת גם לקסם מכונת הזמן וגם לקסם מזלג הופך לקפית. יש לנו כאן, וזה ביחד עם עוד חלק שיופיע בטח בהמשך, עושים פוף ומופיע פה פרח. פרח מופיע. יש לנו קשית זזה. יש לנו מטפחות משנות צבע. יש לנו מטפחת שלמה הופכת לקרועה. יש לנו מטבע של מתנדב חתום, נעלם מכלא נעול ומופיע בקופסה בתוך קופסה. זה קסם סופר מקצועי. יש לנו את מה שצריך, את כל האביזרים לכל הקסמים. עיפרון דרך שקית סוכר, יש לנו עיפרון מרחף עם כל מה שצריך. יש לנו מכונה שמדפיסה כסף, ויש לנו קופסה מקצועית להחלפה של קלפים, שטרות, כל מיני דברים, גם בטלפתיה וגם בקלוז-אפ. יש לנו קופסה עם כדור בצבע אחד, עושים פוף, הוא הופך לצבע שני. יש לנו כוס קלקר מרחפת. יש לנו את ה... איך אפשר בלי הגביע עם הכדור. זה קסם קלאסי קטן שאני מאוד אוהב אותו. כוס חלב נעלמת. החלב נעלם, הכוס לא נעלמת. יש לנו גפרור נשבר באצבע אחת. יש לנו מה שאני קורא לבקבוק השדים, רק הקוסם מצליח להכניס לפה חבל בלי שהבקבוק ייפול. יש לנו פה חבילת קלפים אחת, שמיועדת להמון טריקים בקלפים שגוזרים ומדביקים. יש לנו את חבילת הסטריפר, שאפשר לעשות איתה המון דברים, זו חבילה סופר מקצועית והיא גם באיכות מעולה. יש לנו את העין של פרעו, ויש לנו את הסרוך, שעובר דרך קופסת גפרורים, ויש לנו גפרור דרך גפרור, ויש לנו גרפולוגיה מנטליסטית, ויש לנו את הסוונגלי, שאפשר לעשות איתו עשרות קסמים בקלפים, ויש לנו, כי אנחנו מקצוענים, חבילת קלפי בייסקל, איך אפשר להיות קוסם בלי קלפי בייסקל?
ויש לנו טוש שמשמש ללוח מחיק בשביל לרשום כל מיני דברים בטלפתיה. ומי שחשב שזה נגמר, זה עוד לא התחיל. הנה המקל שעושים איתו לחש, מופיע פרח. ויש לנו עיתון שיודע להעלים חפצים. ויש לנו פה... זה קסם, זה השחר המתקפל, שזה קסם מדהים. ויש לנו פה את הקוסם זוכה בכל. למה? כי הוא קוסם. ויש לנו פה את המקל המעופף. יש פה הרבה דברים מאחור, אבל יש לנו מעדקים מתחברים. ויש לנו חבל עומד. ויש לנו את הלוח טלפתיה שעליו רושמים נבואות וכל מיני דברים מהסוג הזה. ויש לנו את הדומינו טלפתיה, אפשר לרשום את מה שייצא על הלוח טלפתיה. ויש לנו את הקסם הקלאסי של תיבת החיות שברח לי מהיד, אבל הנה אני מחזיר אותו. תיבת החיות, ומי שחשב שזה הכל הוא ממש טועה. יש פה עוד המון דברים, אני מקווה שיש לכם סבלנות. יש לנו פה כמה סוגים של חוטים, אני לא יכול להגיד לכם למה הם משמשים, אבל כל מיני דברים, זה חוטים מקצועיים ביותר. יש לנו חבילת קלפים נעלמת, יש לנו חריג מבין 8, יש לנו את הקסם המדהים עם הציפורים שאפילו זוכה פרס נובל במתמטיקה, לא יודע לחשב כל כך מהר כמו הקוסם. ויש לנו תיבה מקצועית שמעלימה ומופיעים בכל מיני דברים, זה משמש לכמה רוטינות. ויש לנו קוביות מתפוצצות, קובייה אחת מתפוצצת להמון קוביות קטנות. ויש לנו שחרור חבלים בצורה הודינית למדי, ויש לנו מטבעות מעופפים. ומי שחשב שזה נגמר טעה בגדול. ויש לנו קובייה קטנה שהופכת לקובייה גדולה ביד של המתנדב. ויש לנו שחרור כדור שנעול בגומיות מתוך קופסה. ויש לנו משהו שאני לא יכול להראות את האביזר כי זה יגלה את הסוד, אבל האורות האלה שזזים ועפים ממקום למקום, די-לייט, אנחנו נותנים גם סט של די-לייט. ויש לנו חבל שנגזר ונהיה שלם ושלושה חבלים, ויש לנו חבל דרך הגוף. ויש לנו חבלים מתחברים, זה קסם מדהים ויפהפה, שלושה מתנדבים, מתנדבים קושרים את החבלים, הקוסם, קוסם אחד עושה פוף והם מתחברים. ויש לנו גומיות, לגומיות מתחברות ולקלף חשמלי. יש לנו עוד קסם עם סרט וקופסאות גפרורים, וקופסת גפרורים מטיילת, ויש לנו כדורים מתרבים. ויש לנו עוד קסם עם חבל שמשמש דרך הגוף, זה החבל העווה, יש חבל דק ויש חבל עווה, כל מה שצריך בשביל להיות קוסם. ויש לנו פה, טננננננ, קרב מחשבות, אני מת עליו כי הוא באמת קסם קטלני. ויש לנו מזלג שהופך לכפית, ויש לנו קש, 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 קש חוצה קש. לא ברור איך אפשר לעשות את זה בכל מקום ועם כל קש. יש לנו פלאפון בתוך בלון, הנה הבלון, פלאפון אתם צריכים להשיג לבד. יש לנו כוס נעלמת ויש לנו עוד משהו אחד שכרגע אני לא זוכר עם כוס, היא משמשת לכמה דברים. ויש לנו זה אביזר ששייך לשטר המרחף, לא מראה לכם, לא מגלה לכם. המון דברים עם מטבעות, אפילו מטבעות אנחנו נותנים. יש לנו, תעביר לי, הקוסם יודע כמה מתנדב שם בכמה חבילות, שלוש חבילות, הקוסם תמיד יודע מה יוצא בסוף. ויש לנו כדור לכל מיני דברים שקשורים לזריזות ידיים, שתוכלו לעשות. ויש לנו את קוביית הטלפתיה הסינית. אין סיכוי שאני אצליח לסגור את זה אחר כך. ויש לנו פה משהו, זה אביזר, אז אני לא יכול להראות שזה מטבע בתוך בקבוק ומצפן מתחרפן. יש לנו קופסה קטנה שאפשר לשים בכיס שמחליפה דברים, צריכים כיסים גדולים. ועוד כדור פינג פונג אחד לזריזות ידיים, מטבע משום מקום, מטפחת נעלמת, מומיות, הקוסם יודע איזה צבע שמו בפנים, טלפתיה מדהים. יש לנו סביבון טלפתיה, הקוסם יודע איזה מספר יצא בסביבון, לפי הקובייה או לפי המחשבה. יש לנו קובייה קטנה שהופכת לחצי כדור, ויש לנו קוביות טלפתיה. ויש לנו משגעת פילים, זה הפייבוריט שלי, וזה לא נגמר. מי שחושב שזה נגמר הוא טועה. ניחוש ציור של מתנדב, יש לנו שחרור טבעת מסרוך, יש לנו גרסה קטנה של ספר הקסמים, שהיא גם מסופקת בפנים. ויש לנו מיני זיגזג עם חבל שאפשר לשים בכיס, עוד משהו עם גומיה וזריזות ידיים. יש לנו את הכדורים מתרבים, קשה, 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 אבל שווה. אין קוסם שהוא קוסם אם הוא לא יודע לעשות את הקסם הזה. תיבת האוצרות, שמים אוצר בפנים, רק הקוסם מסוגל להוציא אותו. כוסות וכדורים, איך אפשר בלי הקסם הכי עתיק בעולם? קוביות טלפתיה, הקוסם יודע איזה קוביות שמה מתנדב. יש לנו מקל מופיע פוף ומופיע מקל קסמים. זה לא נגמר, הנה הפתעה שוס. יש לנו פה בתוך הקופסה שאני מחזיק ביד, משהו שכל אחד חולם עליו. שזה הקסם האמיתי של כיפוף כפות מול העיניים של המתנדבים. הקוסם מחזיק ככה, הכף מתכופפת ואפשר לתת אותה לבדיקה. עכשיו, אני יכול לעשות מאמץ ולעשות את עצמי שאני מחזיר את כל הדברים האלה פנימה, אבל אתם תסתכלו בעצמכם ותראו, וואי, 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 זה פשוט נופל.
זה פשוט, אי אפשר לסגור את המזוודה הזאת, אנחנו מאוד התאמצנו בשביל, אופה, הנה זה פה והנה זה פה, בשביל לנסות ולארוז אותה, ואני יכול להגיד לכם שלמרות המאמצים שלנו, היא פשוט לא נסגרת. אז יתרון בולט אחד, תפסיקו, יתרון בולט אחד שיש למזוודה הזאת, המזוודה, מזוודה מספר 4, מזוודה מספר 3, שהיא פשוט לא נסגרת. כמה שווה לכם העניין הזה שהיא לא נסגרת? בעיניי, המון. תעשו מה שאתם צריכים, לשכנע את מי שצריכים. בפסח יש תעודות מבית ספר, יש להיות ילד נחמד, אפשר לסדר את החדר, אפשר לעבוד ולהרוויח כסף, אפשר לשכנע את סבתא, אפשר להתחיל להופיע. לא יודע מה, אבל אם אני הייתי במקומכם,